שלום לכולם, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. בואו נדבר על רבי שמעון בר יוחאי ועל קבלה. כדאי, צריך, עברנו את ל"ג בעומר ולא הספקנו, אז בואו נראה. רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו מייחסים אליו את הזוהר ואת תורת הקבלה. והרבה אנשים, אתם תראו, בפרט בעולם הדתי, אומרים, אסור, אסור, אל תתקרב, אסור, אסור, אל תתקרב. ובאמת, שנים ארוכות על גבי שנים ארוכות, כך היה וכך היה צריך להיות. ורואים בזוהר הרבה פעמים שהוא אומר, את זה אל תגיד, ואין לה הקדוש ברוך הוא חפץ שזה יתגלה. והספר ההוא שקראת בו הוא נעלם לך. למה? הייתה גזרה. כי העם ישראל היה מיואש, את זה כתוב ברבי חיים ויטל בהקדמה לעץ חיים, ברבי יצחק דלתש, תכף ניגע בהם. עם ישראל היה מיואש אחרי החורבן הקשה יותר של חורבן בית שני, שזה יותר ייאוש מאשר חורבן בית ראשון. והרומאים עם הרגל הגסה שלהם דרכו יפה מאוד עלינו, באופן כזה שזה היה נראה שזה הסוף. היה כזה ייאוש, אבל רשב"י, בדיוק באותם זמנים, 50 שנה אחרי החורבן נאמר, העמיק ואמר, אל תדאגו, הגאולה פה והיא תגיע. אלא מה? ברגע שאתה מגלה לאנשים סודות וקבלה, כשהם לא ראויים והכלים שלהם לא חזקים, אתה ממוטט אותם. לדוגמה, אתה מגלה, תשמעו, לפי החשבון שלו, עוד איזה 2000 שנה תהיה מדינת ישראל, והמשיח יתגלה בגליל, כמו שכתוב בזוהר, סוף פרשת וירא ותחילת פרשת שמות ועוד. אז אנשים אומרים, מה? כל כך הרבה זמן, אין לי כוח. ייאוש. כן, הדבר הזה מופיע בהרבה מקומות. לא מגלים דבר שהוא רחוק מדי. אתה לא אומר לי, ילד קטן, תשמע, עוד 3 שנים אני קונה לך גלידה. מה, הוא יודע מה? עכשיו, עוד מעט, 5 דקות. אלא מה? ככל שעבר הזמן, והייאוש התחלף בתקווה, ונתתי שיעור על זה ממש, על רמב"ן, וכל הגאולה והאלף השישי, שיעור בפני עצמו, לאט לאט האור זרח, ומגיעים ה-300 שנה האחרונות, כותב רבי, תיקחו את, נגיד, 500 שנה האחרונות, הקדמה של רבי חיים ויטל. הוא מסביר, זהו, אין כבר את הגזרה הזאת, כי זה מתקרב. הרי מה רצו לעשות שם בצפת המקובלים? להקים מדינה. ממש, המדינה שבדרך, עם שולחן ערוך, שיהיה ספר חוקים, ועם דונה גרסיה שם, שמימון וכסף, ודון יוסף הנשיא רצה להקים צבא. דברים מדהימים. אלא שזה היה ולא היה. התחיל, ככה החיים מתקדמים. מתחילים מנוחה ועוד צעד. כן? בכל אופן, גם רבי יצחק דלתש עובד על זה ואומר, אני אומר לכם שזה כבר מתגלה והאור מתקרב. כיוון שזה מתקרב, אז הסוד כבר לא סוד, כי הוא מתגלה. בעצם ההיסטוריה, דברים שאנשים אז היו צריכים לצפות, ילד קטן נבחן היום בבגרות. מה זה כ"ט בנובמבר? החלטת האום על חלוקת ארץ ישראל. היה צריך עבודה אדירה של המלבים, של הגר"א, של... אתה רואה שהם חוזים את זה, הם אומרים לך, תשמע, הולך להיות האור הגאולה לבקוע וככה, כל מיני חישובים. למשל, דוגמה. הכרזת האום כ"ט בנובמבר נמצאת בספר דניאל בשני מילים. ונצדק קודש, פרק ח'. זה שיעור שלם שגילה לנו, אם תרצו, לדוגמה, רבי חלפון הכהן, רבה של טוניס, איך זה ככה. דניאל, אז בזמנו, דניאל אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה סדום החזון. הוא עוד לפני רשב"י, כן? הוא עוד בסוף בית ראשון. כלומר, בסוף גלות 70. אז הוא אומר, אני בעצמי לא מבין, ואתה דניאל סתום הקץ, סתום החזון? כאילו, לא לעכשיו. שלא יתייאשו. ואם תרצו, מסתיים ספר דניאל במשכילים, אזור כזוהר הרקיע, ומי זה המשכילים? רשב"י. המשיך לגלות סודות, אבל רק גדולי עולם שיש להם, איך אומרים, לב חזק, יכולים להגיע לזה, והם לא מפחדים ולא מתייאשים מזה שזה עוד רחוק. כן. והעניין של עוד רחוק הרי הוא גם תלוי מעשים. כשאתה אומר תאריך, זה עוד רחוק, 700 שנה, זה תאריך. אבל תתבוננו במילה תאריך, אם תרצו, תאריך לי את הזמן. אם אנחנו לא מתנהגים יפה, אז זה יבוא בדדליין, יש קו אדום, זה חייב להגיע הגאולה. אבל אם אנחנו מתנהגים יפה, יש בעיטה ויש אחישנה, אפשר להחיש אותה, להחיש. כן? גדולי ישראל ניסו להחיש אותה.
מצד אחד הם דיברו על התאריך, מצד אמרו, אם נתנהג יפה, היום, אם בקולו תשמעו. כמו שהוא שאל אותו בגמרא שם, מתי יבוא המשיח? היום. אם בקולו תשמעו. פוטנציאלית? עכשיו. אם לא, אז יש תאריך לאט לאט, סיבתי. או שאתה תחת הזמן או שאתה מעל. אם אנחנו מתנהגים טוב, אנחנו מעל הזמן. בכל אופן, בוא נסדר את זה טיפה. צריך לסדר את הדברים האלה כי הם לפעמים נמצאים בקהל מבולבלים. כי הגזרה הזאת שלא ללמוד קבלה, מכוח האנרציה ממשיכים. תלמד, תגמור את השס, ואז תלמד קבלה. זה נכון, הדברים האלה. ודאי, לומדים קודם כל נגלה, ואחר כך נסתם. אבל יש אנשים, אתה רואה שהם גם מתאימים לזה ונוטים לזה, ולפעמים זה... אומר שם מערכו בהקדמה, יכול ללמוד שעתיים אפילו, נגלה, וכמה, אם הוא מתאים לנסתר, ילמד יותר נסתר. הדברים האלה זה מינונים שכל אחד, אני לא אומר כללים פה, אבל באופן כללי, הגזרה הזאת הותרה, והיא משתחררת, ואנחנו כבר בתוך ימי משיח, וחלק כבר עבר, חלק מהחישובים של הקץ שהיו, אנחנו מסתכלים עליהם לא כאל משהו, משהו שהיה, כבר היה. הייתה חלוקת האום, הייתה הכרזת המדינה, הייתה מלחמת ששת הימים, הייתה, מה, כל זה כתוב, כן? כתוב, ודאי, דיברנו על זה. קצת בזכריה, קצת פה, קצת שם, קצת בנביאים, קצת בתרי עשר. והקבלה כשמה כן היא, צריך לקבל אותה איש מפי איש גם. אבל הדברים האלה, הספרים התרבו מאוד. והם יותר ויותר משוכללים ומנוקדים. אתה רואה שיש רצון משמיים שדברים כבר פתחו. פעם זה היה נסתר ובקושי אי אפשר למצוא, והכתב שבור, פתאום זה קיים, והזוהר יוצא במהדורות נוספות ומתחדשות, וספרים נוספים, וכוונות, וכל מיני דברים כאלה שאתה מבין, שמרשים, אבל עדיין עם כל הזהירות, עם כל עירת שמיים שקודמת, כל העבודה הרוחנית שקודמת לזה. לא ככה קופצים לזה ואומרים כל מיני דברים, כי יש בקלות אנשים שעושים מזה בדיחה. כשאתה לא בשל, זה בדיחה. כשאתה בשל, זה זה. כשאתה לא בשל, זה הוזה. כשאתה בשל, זה חוזה. צריך להבשיל. אדם כל אחד יראה את המינונים שלו ואת היכולות שלו. אבל בוודאי, כמו שאומר הגאון מווילנה, בעיקר בזכות לימוד הקבלה, נקרב את הגאולה. דברים מפורשים. ואני מוסיף, במינונים, בפרופורציות, בבולמי זעזועים, כל אחד שלו. אבל צריך וצריך וצריך. כן? אצל הספרדים קראו זוהר תמיד, מוצאי שבת, מה השאלה? קראו זוהר פה, קראו זוהר שם, כל התפילה משובצת בזה. קראנו, לא הבנו. פתאום מתגלים דברים. אומר הרשב"י בסוף זוהר וירא, כל ילד וילד ידע דברים שאנחנו היום, גדולי העולם מנסים רק להסביר ואסור לגלות, וכשיגיע הזמן, כל ילד וילד. עד כדי כך שאומרים שתורה שאדם לומד בעולם הזה, כאינו, הבל היא לפני תורתו של משיח. כשיגיע תורתו של משיח, הדברים היותר עמוקים ויותר פנימיים, שנאסרו לגילוי ופתאום משתחררים, וואו, אומרת, כל מה שלמדתי זה שום דבר לעומת הדברים שהולכים ובאים. ובכן, לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי, שיעורי קריאה של זוהר, בלי הבנה. אם יש מישהו שיכול להסביר קצת, ועל הברכה, לפעמים יש מקומות בזוהר שהם פשוטים, פשוטים הם פשטים. לא כל דבר זה... כן? שרוד ממש. יש דברים שהם פשוטים, סברות, דברים מדהימים. שלפעמים מדרש רבה אתה מוצא אותו יותר גבוה מהזוהר. הדברים האלה הם לא מדע מדויק. אבל צריך להשתדל, להיפתח לזה. וזה לא תמיד רציונלי. מי שבנוי על מדעים והייטק וכל זה, לפעמים הם לא מסתדרים כל זה. אומר, חבר'ה, זה מפחיד אותי, מבלבל אותי. מה, יש מעבר לרציונל, יש מעבר למעבר למעבר? כן, יש בעיקר את המעבר. בהדרגה, בעזרת השם, ניפתח לזה, וזכות רשב"י הקדוש תעמוד לנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים, וייצא מזה רק תועלת אמן.